קצת מרושעת ואתה מפחיד את העיר הזאת בפעם האחרונה. עכשיו אתה תשלם. מיו מיו כאן, מיו מיו איתכם, על כדור הארץ נילחם. אתם באמת חושבים ככה? אנחנו אוהבים את צ'יגו. אנחנו אוהבים את צ'יגו. אני מרגישה מיוחדת כל כך. זהירו אותי צ'יגו, זהירו אותי צ'יגו. מספיק זמן. לא חשבתי שהצוג הזה של ילדה היא צ'יגו. כלומר, תסתכלי על עצמך. אבל אויאמה, אני יכולה להסביר. יש לך זנב? כן, אבל... ואוזני חתול סעירות. נכון, אבל... חשבתי שאת ילדה נורמלית. אני נורמלית, אויאמה. לא, את לא, את סתם מוזרה. לא, אויאמה, חכה. אתה לא מבין, אני כן ילדה רגילה, רק שאני גם אני... אני מיו מיו. או-או. שיעור מתמטיקה. איך הגעתי הנה? תודה שהבהרת לנו את זה, איצ'יגו. אני בטוחה שהכיתה מרגישה טוב יותר בידיעה שאת. מיו מיו זה היה? זה כל כך מביך. הכל אצלי פתאום השתנה אחרי הפגישה הראשונה. לא היה שם שביל נבחר, לא ידעתי מה יקרה מחר. נשנה עולם, חושק לי עד עכשיו איזה זיבור מושלם. יחד, יחד, זה תלוי בנו, אבל קשה לומר איזה שאתה מאוהב. נתחבר ביחד, נתגבר על הפחד, חברים לנצח מטרה. יחד, יחד, נשנה עולם, חושק לי עד עכשיו איזה זיבור מושלם. יחד, יחד, זה תלוי בנו. וואו, את בטח מושפלת, איצ'יגו. למה את מתכוונת? כולם נרדמים בשיעור לפעמים. אבל לא כולם צועקים משפטים כמו על כדור הארץ נילחם. זה מה שהיא אמרה, נכון? כן, זה בדיוק מה שהיא אמרה. אוי, אני מקווה שלא נתתי לחתול לצאת מהשק. רגע, זה היה טיפשי. זה לא הזמן לבדיחות. מיו מיו להצלה. אני מרגישה מיוחדת. איזה סיוט, כולם מדברים עליי. עכשיו הם חושבים שאני מוזרה. מעניין מה יקרה כשהאמת תתגלה להם. צ'יגו, את בסדר? אמרתי את זה בקול רם? אני? כן, אני בסדר, לא יכול להיות יותר טוב. למה את שואלת? הרגע מרחת חרדל על הפיצה? ככה אני אוהבת את זה. זה טעים, כדאי לכם לנסות. קוקו. לא, אני ממש לא. כן, את כן. אני נורמלית לגמרי. מה שתגידי. נתראה מחר, צ'יגו. אוקיי, נתראה מחר, בנות. טוב, לפחות אני יודעת שהן רק צוחקות. אם הן ידעו את האמת עליי ועל שאר מיו מיו, הן באמת היו חושבות שאני קוקו. אני רק מקווה שהאויאמה לא יגלה. היי, צ'יגו. הכל בסדר? היי, אויאמה, כן, אני אהיה. שלום. אני בדיוק בדרך הביתה, וחשבתי לי... באמת? גם אני? כן? טוב, חשבתי לי, אם את לא חושבת שזה מוזר מדי... כן, האויאמה? את רוצה לעשות איתי טיול בפארק? כלומר, אלא אם כן יש לך משהו אחר לעשות. מה עוד אני יכולה לעשות? זה לא שאני נלחמת במפלצות או משהו? טוב, בסדר. אז למה לא נתחיל ללכת? בואי, אנה, אני רוצה להראות לך משהו. אנחנו כמעט שם, אל תדאגי. זה בסדר, אני לא דואגת. אוקיי, אולי אני קצת דואגת. כלומר, לאן אנחנו הולכים? רגע אחד. לא יכול להיות שאולי הוא עומד לנסות לנשק אותי. אוי, לא. אני עצבנית. זה יקרה. אני יודעת שזה יקרה. זה תמיד קורה. אני חייבת לנסות לחשוב על משהו אחר. אולי זה לא יקרה הפעם. אולי אני לא אהפוך לחתולה? אוקיי, אנחנו כאן. איצ'יגו, את בסדר? הכל בסדר. רק הפלתי משהו. אל תדאג לי. אוקיי, מצטערת על זה. עכשיו איפה היינו? וואו. זה יפיפה. כן, נכון שזה מדהים? אבל למה הוא כבר פורח? עוד לא הגיע האביב.
אני לא יודע, אבל תנחשי מה? העץ הזה בן יותר מ-100 שנה. אני יודע, כי מתחת לעץ הזה סבא רבא שלי הציע נישואים לסבתא רבא שלי. שניהם היו מאגרים בעיר הזאת, והם תמיד אמרו שהוא מזכיר להם את ההתבגרות שלהם בכפר. הם חלמו שהמשפחה שלהם תפרח כאן, כמו העץ הזה. זה סיפור מקסים! תודה. אבל את צודקת, ממש מוזר שהוא פרח מוקדם כל כך. היי, אויאמה, העץ גורם לך חשק לשאול אותי משהו? אתה מבין למה אני מתכוונת? סליחה, מה אמרת? כלום! היי, אפשר לשאול אותך משהו? אני מניחה שכן. אתה לא מתכוון להציע לי להתחתן, נכון? לא. סבא שלי אמר שאין שני עצים דומים זה לזה. בדיוק כמו בני אדם. והכי טוב להיות ייחודי. את חושבת שזה נכון? אני מתכוון לעניין הייחודיות. כן, אני חושבת. כלומר, איך אומרים אצלנו? תעז להיות שונה. כן, אני מצטער, לא התכוונתי להיות כבד כל כך, זה רק העץ הזה. זה עץ משמעותי מאוד בשבילך. היי, אני חושב שהפרויקט שלי ליריד המדע יהיה על הפריחה המוקדמת של העץ הזקן. כן? רעיון טוב. אני ממש אשמח אם תהיי השותפה שלי. תסלחי לי. כן, כן. מישהו יכול לגשת אליי כדי שאזמין? רגע. איציגו, משהו קרה? מתנהגת מוזר מכרגיל. על מה את מדברת, פורין? אני לא מאוהבת לאף אחד. הלו, אני רוצה להזמין. כן, כן, אני מייבה. לא אמרתי כלום על התאהבות. מה שזה לא יהיה, זה משפיע על העבודה שלה. היא איחרה למשמרת שלה, ועכשיו בכל השולחנות שלה מתלוננים. אבל ממש. כן, אין דבר יותר מעצבן ממישהו שלא תורם את חלקו. רצו. את לא התכוונת אליי במקרה בהערה מיותרת הזאת, נכון? לא התכוונתי, נשבעת בחיים שלי לא אגיד יותר כלום עלייך ועל זה שאת לא עובדת. לא לשכוח שנהוג לתת טיפ של 20%. תגיד את זה שלא. אם יש משהו שאני לא צריכה, זה לנזוף לך בזמן שאני מנסה לעשות את העבודה שלי. ודבר נוסף, אתמול בערב היית אמורה לחסות על המשמרת. הרשו לי להציג את התוספת האחרונה לצוות מיו מיו. שתשכנע את זקורו פוג'יוארה לעבוד בקפה מיו מיו. בסדר, זקורו. בתור התחלה אני רוצה שתקחי את טרט התפוחים האלה בשבילי, בבקשה. בטח. היי, רצו, אני לא יודעת איך כוכבת פופ מתבגרת כמו זקורו תתאים למלצר שולחנות בקפה מיו מיו. טוב, דבר ראשון, זה לא שולחן ה-11. אה? לא הזמנתי את זה. אז מה את רוצה שאני אעשה בדיוק? כלום. לא חשבתי? אולי היא עובדת טוב יותר לפי תסריטים. בזמן הפנוי שלי אני אשכתב לה כמה משפטי מפתח של מלצרים שתוכל לעשות עליהם חזרה לפני העבודה. בטח, אני בטוחה שהיא תעשה חזרות לתפקיד הגדול שלה בקפה מיו מיו. היי, אולי אני אעשה חזרה לדייט שלי עם האויאמה. איזה יום. אני לא מאמינה, זה נגמר סוף סוף. העבודה מצוינת היום, בנות. ועכשיו הגיע הזמן לחגיגה הקטנה. איזה מאמי, יהיה לך משתנו בצורת חיות קטנות. חיות ממתק ניתנות לאכילה. בסדר מיו מיו, אני צריך שתרדו למרתף מיד. אל תשבית את השמחה, אנחנו חוגגים פה. טוב, איצ'יגו, את יודעת בכלל מה את חוגגת? כן, סיימנו את יום העבודה הראשון של כולנו יחד. העבודה שלכן יחד עוד לא התחילה, אבל אם הניחוש שלי נכון, זה יקרה בקרוב. מושלם, זה כבר התחיל. עד מחר בבוקר הכוכב הזה יהיה של הציניקלונים. אז מה הניחוש שלך? כלום, רק אמרתי את זה כדי שתרדו לכאן מהר יותר. היי, זה לא יפה כל כך. כן, יש לנו כאן עוגה. ולי יש שיעור בלט. תרגעו, זה לא אומר שזו לא פגישה חשובה. יש לי הרבה הסברים לכולכן יחד. כולנו יחד. ככל הידוע לנו, לציניקלונים אין כוכב משלהם. כנראה מפני שהם השתמשו בכל המשאבים שלו. תיאוריה אחרת היא שהם רואים בכדור הארץ תחליף טוב, והם שולחים ישויות חייזריות המכונות יצקנים לנסות להשמיד אותם. הדבילים האלה. אז איפה אנחנו בתמונה? טוב, אז מאחר שכולכן מוזגתם, אתן קשירות במיוחד להילחם בכל מה שהציניקלונים זורקים עלינו. זה יכול להיות הכל, ממפלצות שעברו מוטציה לצמחים רעילים. אנחנו נעצור מפלצות שעברו מוטציה? יש לכם כבר מה שדרוש לכך. בואו נעבור על זה שוב. קיצ'רו? זקורו, הזאב האפור. פורין, קוף אריה מוזהב. רצו, דולפין שחור. מינטו, ציפור כחולה נדירה.
וכמובן המנהיגה איצ'יגו, חתולת הרים פראי. אתן תשאבו כוח מהחיות הנדירות שאתן קשורות אליהן, אבל אל תטעו, הכוח שלכן תמון ביכולת לעבוד כצוות. בהסתמך על ידע שאספנו, אני רוצה שתהיו בכוננות קבועה במשך השנה. יש לי שאלה, איך אנחנו אמורות להגיש עבודות לבית הספר וללחם בחייזרים? גורל העולם כולו בסכנה. אני בטוח שתמצאו דרך. בכל מקרה, תעבדו בקפה מיומיו בכל יום כדי שתוכלו להתכונן ל... הלו, הלו, יש לי שאלה, לכאן ראיה? מצחיק מאוד. השם הוא ראיו, מה את רוצה איצ'יגו? אני מבינה את הקטע של גורל העולם ואני די בסדר עם זה, אבל כמה זמן אתה מצפה שנמשיך עם זה? יש לך מושג מה זה לעמוד ליד הארונית שלך בבית ספר ופתאום קופצות לך אוזניים החוצה רק מפני שראית מישהו מסוים, ואז אם זה לא גרוע מספיק אז הנב שלך קופץ ואיכשהו את צריכה להסתיר את זה מכל האחרים? במקומך, אני הייתי שמח שיש לי כוחות על... אני שמחה, אבל אני מרגישה קוקו! את תתרגלי לזה. אני לא רוצה להיות קוקו! טוב, אין לך אפשרות אחרת. אז למה לא נאכל עוגה עכשיו? לא תודה, ממש לא מתחשק לי לחגוג. אני בסך הכל רוצה להיות ילדה רגילה. את לא רוצה להיות מיו מיו? פורי, סליחה, היא מאוהבת במישהו. לא, באמת זה לא זה. היי, תראי, אם יש משהו שאני יכולה לזהות באופן מיידי הוא התנהגות מטופשת בגלל התאהבות. רק אל תסחפי בצורה מוגזמת שלא תתאכזבי חס וחלילה. וואו, זה מדליק! באמת? את קולטת מה קרה כאן? הרגע קיבלת את צמה מומחית בתחום הרומנטי. יש לך מושג כמה חברים כנראה היו לה? בת כמה את חושבת שהיא הייתה כשהיא התחילה לצאת לדייטים? זו לא נקודה! תסתכלו עליי, אני אריה, מלך הג'ונגל! קוף! חשבתי שהוא אמר שאני אריה. הוא אמר שאת קוף אריה מוזר. עשי לי טוב יותר, גם ככה תמיד חשבתי שאני קוף. מה הוא הגיע? היה לי הרגע חלום היום, משה. הציניקלונים פלשו לכדור הארץ ולא מצאתי את האויאמה. וואו, מיו מיו להצלה. אני לא מאמינה שאני צריכה לצאת לקרב בדיוק כשהאויאמה מציע לי לצאת. היי, רגע אחד, מה אני מדברת? הוא לא הציע לי לצאת, הוא ביקש שאני אהיה השותפה שלו בפרויקט המדע. אולי הוא אפילו לא באמת מחבב אותי. לא, הוא בטוח מחבב אותי. הוא לקח אותי לפארק, אבל... חכה עד שהוא יגלה על המיו מיו. אני כל כך מתוחה. האוזניים שלי! איצ'יגו? איצ'יגו, מה קורה? אבא, לא! מה קרה? לך מפה, אני לא מנס בחדר! למה את בתוך הארון? אני בסדר באמת! ביי, אמא, ביי, אבא! הצוואר שלי עדיין כואב מהמכה שחטפתי כשפתחתי את הארון של... טוב, זה מה שמקבלים כשמתפרצים לחדר של נערה מתבגרת. זה כאן, עכשיו נסתרף לו, פתאום יחדיו היום. תראה שהכל פתאום משום סימן יקרה. אולי לא הכל יקרה עוד מובן, רק רוצה להיות אותך כמובן. איתך אני מרגישה מלחה. היי, מה מצאת שם, קיצ'רו? בוא תסתכל על זה, זה נראה לא טוב. רמת החמצן בעיר יורדת בקצב מהיר של 6% בשעה. וואו, אם זה יימשך, כל העיר תחנק. עד חצות הלילה, אם לדייק. נראה שהזיהום מתרכז בעיקר סביב 5 עצי דובדבן עתיקים שגדלים בפארקים שונים בעיר. נראה כמו עבודה של קישו, אם אתה שואל אותי. אתה חושב שהוא מזג את העצים? בדיוק. הוא בטח שינה אותם גנטית כדי שיפיקו רעל. אין לנו ברירה. המיומיו חייבות להשמיד את העצים. נכון. בנות, תגידו ללקוחות שאנחנו סוגרים בעוד 5 דקות. במרתף, התפוצץ צינור. הפרת חוק בריאותי. רגע אחד. הגיע הזמן? כן, זה הזמן. אוקיי, בנות, רגע האמת הגיע אלינו. מה בדיוק זה אומר? זה אומר שמיו מיו תתחיל להפגין קצת כוח. קול! הלוחם הציניקלון קישו שינה גנטית 5 עצים עתיקים בעיר, מה שגורם להם לפלוט גז רעיל מסוים. אם לא נפעל עד חצות, כל אוכלוסיית העיר תחנק. זה רע, נכון? מאוד. נצטרך לפעול במהירות. העצים מוזגו כבר לפני יומיים. והנה המלכוד. חייבים להשמיד את העצים בדיוק באותו זמן, או שנסתכן בפיצוץ. סליחה, אני לא יכולה להשמיד עץ בין 100, יש לי עקרונות לידיעתך. עצים הם מיוחדים וייחודיים כמו בני אדם. נכון, אבל זה קורבן שאנחנו חייבים להקריב לטובתה של העיר. עצים הם מיוחדים וייחודיים כמו בני אדם, מוצא חן בעיניי. אוקיי, מיו מיו, הגנו על כדור הארץ. מיו מיו מיזור. מיו מיו הגרל. טבע עליון. בואו נפעל.
זו כמות שתספיק לבדיקה. זה מוזר, אני מרגיש סחרחורת. ומה הריח הזה? מאוחר מדי להציל אותו, רומאו. מי אמר את זה? מי שם? העץ היקר שלך מרעיל את העיר. שים מה קורה? מה שקורה הוא שאתה עומד לישון עם שאר בני כדור הארץ. לא, קישו, מה אתה עושה פה? איצ'יגו? תקשיב להצעה שלי ותסתלק לי מהדרך. היית צריכה לבוא מוקדם יותר. לרומאו שלך ולי הייתה שיחה נעימה לפני שהוא התעלף. לטובתך כדאי שלא עשית שום דבר שיפגע באויאמה. עכשיו אתה זז או שאני אאלץ להשמיד אותך יחד עם העץ? לצערי זה לא פשוט כל כך, אבל אם יהיה לך מזל אולי תוכלי להציל את עצמך. אני בטוח שאוכל לשכנע את הציניקלונים לקבל אותך לעולם שלנו אם תסכים להיות הקלה שלי. מה דעתך? וואו, זה היה קרוב. התגעגעת אליי? כמה חבל, אני חושב שיכולנו להיות זוג יפה. נחשוב שוב, דוחה. טוב, חתולונת, עיכבתי אותך מספיק זמן כדי שהעצים יגיעו למקסימום כוח הרעל שלהם. מוכנה לשקול מחדש? את מבינה שהחברות החיות שלך ישמידו רק 4 מתוך 5 עצים ממוזגים. בגלל הפיצוץ, כל אוכלוסיית העיר תמריא ישר לסטטוספירה. זה מצב של ניצחון מוחלט לציניקלונים. כשחושבים על זה, כדי שאני אסתלק מפה מהר. למה איצ'יגו מחכה? מה קרה, איצ'יגו? שינית דעתך? נו כבר איצ'יגו, כמה זמן את מצפה שאני אהיה ככה? נו כבר איצ'יגו! זה חייב להיעשות. ראיו, רמות החמצן עולות. אני חושב שזה פועל. הבנות עשו את זה. זה היה ממש קרוב. אני חייב לומר שדאגתי קצת. מה איתך, ראיו? פקפקת בבנות שיעשו את העבודה בשבילנו? ממש לא. נתראה אחר כך, חתולנו. אני מניחה שהצלחנו. נראה שהאוויר כבר טוב יותר. העץ! אני מצטערת, האויאמה. איצ'יגו? מה קרה לך? למה את נראית ככה? אוי, לא. אני מצטערת, האויאמה. זה בסדר. באמת? את לא צריכה להתבייש במי שאת. זוכרת מה אמרת לפני כן? להעז להיות שונה? אני שונה ועוד איך. ואני חושב שזה מדליק. בפעם הבאה במיו מיו נחזור להתחלה. יש! נגלה איך הפכת עם ילדה רגילה. אני חושבת שאני הופכת לחתול! טוב, סוג של... לסופר מיו מיו שנלחמת באומץ בכוחות הרשע. זה באמת מיו חד. סליחה, לא יכולתי להתאפק. בכל מקרה נתראה בפעם הבאה במיו מיו.